חיילים יקרים, אני שמח להציג בפניכם את חבריי ללהקה, חנלה מיירצ'ק ויוסי סוכניק. כל הדרכים הן מובילות לרומא, על כן ילדה אסור להתייאש. כל הדרכים הן מובילות לרומא, וייתכן ברומא ניפגש. יוסי ידין ואני בדיוק השתחררנו מהצבא הבריטי. כן. שנינו היינו חיילים בצבא הבריטי. קודם חיילים חיילים, אני ישבתי, תמיד שוכחים את זה, ואני, חשוב לי לציין את זה, אני ישבתי שנתיים במדבר בתל אל כביר במצרים, ואחר כך בקיירו. כלוחמת? כפקידה בצבא הבריטי. אחר כך אליהו גולדנברג, האבא של דודו טופז. כן. שהיה גם בצבא, הוא יצר, הבריטים הם פייר, אז כיוון שהייתה בריגדה, יהודית, כן. ישראלית, אז מגיע להם אנטרטיימנט, בידור. ככה זה בצבא הבריטי. ואז הוציאו מהצבא כל מיני אנשים שידעו עליהם. שהם יכולים לבדר. כן, ואז אליהו גולדנברג, שהיה סארג'נט בצבא, פנה לכל מיני, הוציא אותי ואת יוסי, את לאה סיטי, אמא של גלרון. נורית גלרון. נורית גלרון, אמא שלה הייתה זמרת איתי בצבא הבריטי. יש לי תמונה של זה אפילו. אז זה היה אז. איך קראו לכם? איך ללהקה? כן. הלהקה מעין זה. מעין זה. מעין זה. יש לי פוסטר, ואנחנו הופענו בפני חיילים שלנו, כן. בעיקר שהיו אז כבר גם בלבנון, היו פלוגות, היו, נסענו עם אונייה קטנה, אוני, זה היה נורא. אונייה שוודית, אגוז, קליפת אגוז. נסענו לטרוויזיו באיטליה, לבריגדה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וכשחזרנו והשתחררנו מהצבא, יוסי ידין ואני, שהיינו אז נשואים. כבר אז. מה זה כבר אז? הייתם נורא צעירים עוד בצבא, מה? איזה גיל זה? איך? באיזה גיל זה? 18, 19? כן. היינו יחד הרבה זמן, והכרנו עוד מהסטודיו של הבימה. הייתה, לא היו בתי ספר בצבי או כל זה, הייתה סטודיו של הבימה עם צבי פרידלנד. כן. ואבא שלי עבד בחברת החשמל. ומאוד רצה שאני אהיה פקידה בחברת החשמל. הוא ניסע יחד בבוקר, באופניים. לא היו מכוניות אז לאנשים. גם היום מכונית בתל אביב זה לא... כן. אבל לא קיבלו אותי לחברת. אני רציתי לעשות כרצונו, למרות העבר התיאטרלי שלי. כן. והלכתי ללמוד בפיטמן, מכונת כתיבה, והגשתי בקשה, מכתב נורא מצחיק, ששלחתי לחברת החשמל שיקבלו אותי בפקידה, וקיבלתי את המכתב בחזרה, שלא מקבלים אותי, ולמטה כתוב, עושה רושם נחמד, לא יודעת מתמטיקה. מה שנכון היה לגמרי.
אז לא עשיתי קריירה בחברת החשמל. חבל. הלכנו, הרווחנו. כן. זה מה שפעם לא היה פרוטקציות. מה? פעם לא היה פרוטקציות. לא, לא היה. וואו. לא יודעת חשבון, לא מקבלים לחברת החשמל. אין. אז לא כל כך ידעתי מה לעשות. ואז הסיפור שלם היה צריף על שפת הים. איפה ש... לא חשוב, זה סיפור שלם. שהייתי בורחת משיעורי המתמטיקה לשם. זה היה צריף של האוהל, של תיאטרון האוהל. שאז זה היו קבוצות ביחד. כן. ושם הם אכלו וזה, אז הייתי בורחת לשם. אהבו אותי שם, במקום המורה למתמטיקה. ושם אהבתי את הקציצות והייתי יושבת איתם ומדברת והם ידעו עליי. ואז כשבאתי ואמרתי לא קיבלו אותי ואני לא טובה ב... לגמור, אין לי תעודת בגרות, בלה בלה בלה. אז קיבלו אותך, אז אמרו, אז תהיי שחקנית, זה מה שאת צריכה להיות. אז אמרתי, טוב, אני שחקנית שוב, מה שהייתי ב... אבל אני צריכה ללמוד, אני לא... אף פעם לא הייתי טיפשה שסומכת רק על... כן. רוצה רציניות, אז צריך ללמוד. אז היה סטודיו של צבי פרידלן. כן. ואז באתי וקיבלו אותי, ואז פרצה מלחמת העולם השנייה. ואז אנחנו, יוסי ידין היה בסטודיו, ועדה טל, כן. וניניו, הבן של ניניו מהטלוויזיה. כן. ועוד אנשים. ואני זוכרת, ישבנו ואמרנו, פרצה מלחמה, מתגייסים בארץ, מה לעשות, מה יותר חשוב, קריירה או להיות בן אדם. כן. והחלטנו כולנו פה אחד, צריך להיות בן אדם ולהתגייס לצבא הבריטי. אז למוחרת רצתי והתגייסתי. וכשגמרתי להתגייס, רצתי חזרה לסטודיו שיחד וזה, ואני נשארתי היחידה שהתגייסה. ככה זה יצא. אבל לא הצטערתי, מפני שזה הייתה חוויה בלתי רגילה בצבא. מה אני הכל עשיתי ואיפה לא היינו בלהקה הזאת? כן. וזה... מה עשיתם? מה היה הרפרטואר של הלהקה? איזה רפרטואר? הרפרטואר זה נחמד מאוד. כמובן היו דברים של... גם ש... זה היה מין רביו כזה עשינו. שולמית בדורי. לא יודעת, היום זה לא אומר שום דבר. משוררת וסופרת. היינו, היה לנו סקץ' מערכון קטן שנקרא הטרקטור של שולמית בדורי. אני לא זוכרת בדיוק מה זה היה, אבל זה חבר קיבוץ ובחורה, וזה סקץ' נחמד כזה, נאיבי מאוד. היום לא היו, נותנים לזה כלום. אבל אז זה היה, ושירים, וליה סיטין, האימא של נורית, שרה מאוד יפה, והיה לי גם עוד איזה, ודקלמנו. זו הייתה תוכנית מאוד יפה, דרישת שלום מתל אביב היה השם, אחת התוכניות, ונסענו לכל מקום שהיו חיילים מפה. כן. והיו בכל מקום, גם בטרוויזיו, באוסטריה, בכל מקום. והיה השיר המפורסם הזה שעד היום אנשים, מי שעוד בחיים,
כל הדרכים הן מובילות לרומא, לא שמעת את זה? בטח, תתתתת. זה יוסי ואני, אנחנו, זה היה. עכשיו אני מבין, אני שמעתי פיצוע של נורית גלרון לשיר הזה, ועכשיו אני מבין את כל הקשרים. שמעתי אותה שרה את השיר הזה. לא, זה לא של נורית גלרון, זה שלי. זה שלי ושל יוסי.